פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש. על מה אני הולך לדבר איתכם היום? קצת עירורים המחשבות, בעקבות מה שהיה לנו השבוע. דיברתי איתכם בשבת וספרתי לכם שאנחנו מתכננים לעשות ביום ראשון תפילה על המגפה בסין, בכותל. האמת, הרגלנו את זה רק מיום חמישי בערב, והגיעו כמה מאות אנשים לכותל. אבל במקביל, אנשים שבאו להתפלל, הגיעו גם הרבה סינים, השגרירות הסינית וכו'. והרבה כלי תקשורת מכל העולם. מסתבר שזה, שגילוי האכפתיות והאהבה הזה נגע בלב של הרבה מאוד אנשים. עיתונאים, אם יש להם רגישות להבין מה מעניין אנשים. ובאמת, אתמול קיבלתי איזשהו כמה טלפונים מסין, מאנשים, שמאוד מאוד הרגש אותם. זה ממש חולל עניין גדול. עניין גדול. מישהו אמר לי, ידע לך שזה דבר שיזכר לשנים ודורות. כאילו, לחילק, קצת אפתה. כולה תפילה של כמה מאות אנשים בכותל. אנחנו עושים את זה כל שני וחמישי. אני לא, אתה לא מבין. מי שדיבר איתי זה אדיב ברוך. שהוא אחראי על קוראים לזה מנהל הייצוא הישראלי, משהו כזה. ארגון ממשלתי שעוסק בכל הייצוא הישראלי. הוא אומר לי, אתה לא מבין, אני בקשר עם ראשי המשק הסיני, הם כל הזמן מדברים איתי על זה בהתרגשות. אנחנו לא הבנו עד כמה זה משמעותי. מישהו הראה לי איזשהו רעיון שהיה על איזשהו יהודי עם אסתי פרז בחדשות ביום ראשון. הם דיברו על נושא אחר, אומר, אני צריך חייב לספר לך שבסין מחכים בהתרגשות לתפילה שתהיה היום ב4:30. בקיצור, ככה אני מקבל כל הזמן הודעות, אחר כך קיבלתי, מישהו שלח לי כותרות של כמה עשרות עיתונים בסין שסיפרו על בהתרגשות רבה על התפילה, כמה הדבר הזה ריגש ונגע באנשים. שני דברים אני חושב, גם נושא של האכפתיות והאהבה. מסתבר שזה דבר של אנחנו לפעמים בעולם מסחרי אינטרסנטי, לא תמיד מרגישים כמה הדבר הזה חשוב. כשאתה, זה אכפת לך ואתה אוהב, זהו. לפני התפילה. עצם העובדה שאכפת לך ואתה אוהב. אין לך שום אינטרס, זה נקי. לא הולך לקבל מהם שום תודה. זה משמעותי. זה משמעותי. מאוד משמעותי להם שאנחנו זוכרים את הטובה שהם עשו לנו בתקופת השואה. הם זוכרים. למה אנחנו זוכרים? עברו מאז יותר מ-70 שנה. למה אנחנו כל כך זוכרים את זה? כי ניצלו יהודים. הם בתקופת השואה הסכימו לקבל כ-30,000 יהודים שברחו מאירופה, שכולם סגרו להם את השערים. אמריקה סגרה את השערים, בריטניה סגרה את השערים של ארץ ישראל. יהודים לא היה להם איפה לברוח. ואיפה לברוח. מי שברח, ניצל. מי שהספיק לברוח לפני, הספיק, אבל מי שבשנות השואה לא יכול לצאת משם. מי שלא יצא, נתפס בסוף. רובם הגדול נתפס ונשלח למחנות השמדה. והם פתחו את השערים, וישיבת מיר ניצלה, וגם ישיבת תומכי תמימים ניצלה. ואנחנו זוכרים את זה. וזה מאוד נוגע לליבם, הנה, יהודים לא שוכחים טובה. זה לא שהיו שנים מאוד קרות בין ישראל לבין סין. הם תמכו בעניין הערבי, מכל מיני סיבות כלכליות, מכל מיני סיבות
אידיאולוגיות, נכון? לא יודע, אידיאולוגיות, הם קומוניסטים, ערבים, לא קומוניסטים. אבל יש שם הרבה סיבוב, הרבה חשבונאות. לא מפנה, לא מפנה חשבונאות. היו הרבה... כן, ברור שיש, אנחנו לא אותו עם, ולא זה, ולא אותם אינטרסים וכו'. אבל זה חצה את השערים. וזה בעיניי מאוד משמעותי לשאלה, מה אנחנו עושים עם זה? מה אנחנו עושים עם זה? הדבר השני כמובן, מעשה התפילה. מעשה התפילה של... אתה אומר רגע, מה אתם בסין מבינים בעניין התפילה? הרי לכאורה אתם בסין כל היום מחנכים שאין אמונה ואין אלוהים, דומה קצת למה שהיה ברוסיה הקומוניסטית. שונה, לא אותו דבר, אבל כן, אין שום היתר ללמד יהדות בסין, זה עדיין מחוץ לתחום, זו מדינה קומוניסטית שאצלה אין אלוהים וכו'. אבל זה לא פשוט, מסתבר שזה מאוד מאוד נוגע. ועשרות מיליונים של אנשים מתעניינים בדבר הזה. עכשיו השאלה היא כמובן, אנחנו יכולים לעצור פה ולהגיד, וואלה, עשינו מהלך, הצליח, תודה, יאללה. ממשיכים בחיים כאילו לא קרה כלום. או שזה איזשהו דיבור אלוקי אלינו. שאומרנו, תקשיבו, יש לכם שליחות. זה לא איזשהו אירוע חד פעמי שהלך לכם מפוקס טוב ושלום. יש פה דרך חיים. בשיעור שאמרתי ביום שני, אז בדקתי פעם, זה לא ידוע. אבל כמה שזה ידוע, כשאתה סופר זה נשמע אחרת. הספירה נותנת לך פרופורציה. כמה פעמים הקדוש ברוך הוא אומר לאבות שתפקידם להשפיע על כל העולם ולהביא ברכה לעולם. אז אני ספרתי אצל אברהם 3 פעמים. אולי פספסתי אחד. אבל פעם אחת הוא אומר לו, ונברכו בך כל משפחות האדמה, כשהוא מרווח לך, זאת אומרת, ברגע הראשון, במשפט הראשון שהוא מדבר איתו, זה התווית זה התווית של עם ישראל. מודבק לך על החולצה, מי אני? זה אני. מה תעודת הזהות שלך? זה תעודת הזהות שלך. תעודת הזהות שלך זה להביא ברכה לכל העולם, ונברכו בך כל משפחות האדמה. פעם שנייה, אלוקים אומר זה לאברהם בברית המילה. הוא אומר לו, לא לך, אני מחליף לך שם. לא אברהם, אברהם. למה אברהם? כי אתה אמור להביא ברכה לכל העולם. לא תבלבל. על זה הוא קורא אותו ברית. אב המון גויים. פעם שלישית, הוא נשבע לו על זה. נשבע לו על זה בעקדה. שוב על הדבר הזה. יתברכו בזרחה כל גוי הארץ. והוא חוזר ואומר את זה גם כן ליצחק. יש פה אותה נח רגע? הנה. אני רוצה להגיד לכם את הלשון המדויקת שבה הוא אומר את זה ליצחק. זה לא, כאילו זה לא חד פעמי. 3 פעמים זה נאמר לאברהם, והנה ליצחק, והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. ואחר כך הוא אומר את זה גם ליעקב. ממש, הוא חוזר על זה אותו דבר, אותה לשון. ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעיך. אז אם נשים לב, אצל יעקב זה גם אנחנו ובזרעיך. אצל יצחק גם כן, ויתברכו בזרעך כל גוי הארץ, זה מדבר עלינו, כן? אצל אברהם גם כן, בעקדה, הוא מוסיף לו את המילה זרעיך. כן? זאת אומרת, זה גם, זהו, לשון, והתברכו בזרחה כל גוי הארץ, איך ששמעת בקולי. זה מוזכר 5 פעמים, 3 פעמים מתוכם, זה מוזכר גם כן עלינו, הצאצאים של האבות הקדושים. זה תפקיד שלנו, זה לא דבר של מה בכך. ובפועל אנחנו רואים איך שאברהם גורם ברכה, ואיך שיצחק
אפילו אבי מלך אומר לו, ראו ראינו קריאה שנימך, צבי יעקב, לבן אומר לו, ניחשתי ובחנו כן בגלליך, פרעה מתברך ממנו. זה לא, זה דבר מהותי. אלא מה, שאנחנו, השיר הזה שלנו, השיר הזה של להביא ברכה לעולם תפוס אצלנו. ועכשיו שאנחנו ראינו שזה עובד, זה עובד דו-סטרי. זאת אומרת, לא רק שאתה מבין את השליחות הזאת, גם הם מבינים את השליחות הזאת. גם הם מבינים שזו השליחות שלך. אז מה אנחנו עושים עם זה? אני ממש הולך עם זה בראש כבר כמה ימים. שואל את עצמי, מה המסקנה? מה המסקנה הזה? אני אספר לכם איזה משהו, יש, אולי זה קוריוז, אבל זה בכלל קוריוז. יש כאלה ש... שולחים מסין סרטון יומי לישראל, יש אחד קוראים לו איציק הסיני. הוא כל יום שולח סרטון לישראל, לספר, לייצר קשר בין העם הסיני לעם הישראלי. זה תפקידו. וכל יום, והרבה אנשים מקשיבים לו ומאזינים לו, כי יש לו, מה, יש לו עניין לומר את הדבר שלו. כן? מי מאיתנו חושב גם בגלים האלה? מי מאיתנו עכשיו הולך לפתוח ערוץ לעם הסיני? לדבר לעם הסיני. כבוד הרב. ואיפה לקחת אותנו? מה זה מעניין אותנו? שיחיו את החיים שלהם. אני רק משקף לכם, משקף משהו עבר בלב לאנשים, לחלקם לכל הפחות. והיפני, וההודי, והטיואני, והערבי, והאמריקאי, והרוסי, והאירופאי, מדרום אמריקה, כבר רגע, כולכם מגויסים. זה מקום הנפש שאנחנו עדיין לא נמצאים שם. אבל זה ברור לכולם שזה לא המקום הנכון. אני ממש מרגיש כאילו יש לנו קריאה שבאה ואומרת לנו, תהיה שם. אז אמרו לי, הרי כבוד הרב, כבר טיפלת בכל היהודים, שאתה רץ לדבר עם הסינים. או שלחו לי כל מיני הודעות. הרב, עד שאתה עושה תפילה לסינים, תעשה תפילה על הרווקים והרווקות. אני מוכן לתת תפילה על הרווקים והרווקות. כבוד הרב, עד שאתה מתפלל לסינים, תתפלל על עוטף עזה. מוכן לתפלל על עוטף עזה. כבוד הרב, עד שאתה מתפלל לסינים, תתפלל על הצלחת המפלגה שלי בבחירות. לא רציתי לומר מה המפלגה שלי, כן? וגם נכון. גם נכון. ברור שיש לנו הרבה משימות בחיים. יש ריבוי משימות. אבל אם התורה כותבת את המשימה הזאת בפתיחת דבריו של אברהם אבינו, ובפועל זה מה שהוא עושה. כל חייו. הולך וקורא בשם השם. מביא ברכה. מברך את פרעו. פרעו. אני הייתי מוצא כמה אנשים אחרים לברך אותם. אבל התורה אומרת, על יעקב, מה ברך את פרעה? יש שני פירושים לברך את פרעה. פירוש אחד, הוא אומר לו, שיעלה הנילוס לרגליו. כל פעם שפרעה מגיע לנילוס, הנילוס עולה לו. זה, את הפטנט הזה אנחנו מכירים, כן? זה לא חדש לנו. כמו שאנחנו קוראים יודעים שאצל יעקב, אז אמא שלו, רבקה, זה היה הפטנט שלה. היא הייתה מגיעה לבאר, הבאר עולה לקראתה, נכון? אז זה עבר אצל יעקב, יעקב מברך את פרעה
אם היה מתייעץ איתי, הייתי אומר לה משהו אחר. אבל לא התייעץ איתי. אם הוא התייעץ. במיוחד שרק כך פרעה לוקח את העצה אותי ואומר, רגע, אני אלוהים, תראו, אני לא עולה כל פעם שאני בא, אני לא שתחווה לי. למה אתה מלך את פרעה? למה אתה מתפעל על אבי מלך? למה אתה, יצחק, מתפעל על אבי מלך? אברהם, סליחה, מתפעל על אבי מלך. אני הייתי מוריד לו את הראש, אחרי מה שהוא עשה, לי. לקחת שרה, הייתי מוריד לו את הראש. מה, השתגע? תפעל על, על הרשע הזה, שלקח לי את אשתי? שלך לכל הרוחות, מה זה? לא, אבל רק אחרי שאברהם מתפעל לאבי מלך, נולד יצחק. בחינת כל המתפעל לחברו, הוא נענה תחילה. מכאן הגמרא לא אומרת את זה. ממנו? כן. זה בא לומר לך, חביבי, אתה צריך להביא ברכה לעולם. לא לבדוק פצציות. אלא יותר מזה, אתה צריך להביא ברכה כדי לתקן את העולם. בגלל שאבי מלך כזה מבולבל, אז כמו שאתה עושה בעול שלך, אתה נותן לשם לאכול ולשתות, ומתוך כך אתה מעורר את ליבם להכיר את מי שאמר והיה העולם, כך תעשה גם מול אבי מלך. כך תעשה גם מול פרעה. איי, זה לא תמיד עובד, אבל זה השיטה. השיטה היא להביא ברכה. אתה יכול להביא ברכה. והכי חשוב, הכי חשוב, אני חושב שזה הכי חשוב. אבי מלך מבין גם אצל אברהם וגם אצל יצחק. אבי מלך מבין שאברהם מביא ברכה, זמן אברהם. אבי מלך מבין יצחק, מבין שיצחק מביא ברכה. לבן מבין שיעקב הוא שורש הברכה. שרו של עשיו. איך נראה שרו של עשיו? תתארו אותו, בבקשה. שבבא. אה? איך? ציור, תציירו אותו. גדול. אה? גדול, אדום כזה. גדול, אדום כזה. מה יש לו ביד? חרב. חרב. כידון. כידון. גרזן. גרזן. כלשון. מצ'טה. אה? מצ'טה. מצ'טה. כן? כל ה... אז כל הזוועתיות שבעולם. שרו של עשיו, חלס, מה יש? יכול להיות בזה. כן? שר ממלכת פנים נחשיות, שיניים כמו ניבים. מה שאתם רוצים, קיצור. אמר לו, לא אשלחך כי אם ברכתני. בירך או לא בירך? לא שמעתי. בירך? או ברך? ברך. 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 איך ברך? מה ברך? שישרף. מה ברך? ברך. ויברך אותו שם. ברך אותו. למה? כי זה תפקידנו, להביא ברכה. דרך הברכה הזאת אתה, אתה צריך לשנות אותו. זה נשמע לפעמים כמו הלכי השנייה, ממש לא. מכיוון שהשם אומר לאברהם, משפט אחד, וירא שרך את שער אויביו, ויתברכו בזרעך כל גוי הארץ. זאת אומרת, אם זה אויב, תקסח לו את הצורה. ואם זה לא אויב, אז תברכו בזרעך כל גוי הארץ. יש פה שתי מהלך מאוד מאוד רגיש, מדויק. צריך הרבה סכנה. אם אתה לא נזהר, אתה לא לספק דלק לעזה. לתת להם מלט, לתת להם כסף, לתת להם, לממן אותם, להתבלבל.
גם להתבלבל. לגמרי. אנחנו מכירים אנשים שהתבלבלו. הכרנו, ולצערנו גם מכירים. מתוך מקום של טוב, כאילו. טוב, שמתבלבל. אני זוכר שפעם אחת היה איזה מישהו, אולי אפילו איזה רב אחד, שאמר, אנחנו צריכים להיות טובים ולקלוט פליטים סורים לארץ. רחמנות, הוא אומר. בסוריה... בסוריה הרוגים אותם. עכשיו, בשבוע האחרון, ברחו 800 אלף פליטים מסוריה לכיוון טורקיה. 800 אלף, מישהו בכלל יכול לתפוס את המספר? עזבו את הבית, עזבו את הכל ובדרכים. גשם, לא גשם. חימום, אין, מזגן, אין. בוץ, בחוץ. 800 אלף. טורקיה לא מוכנה לקבל אותם. יוצאים בחוץ. יסגור עליהם הצבא הסורי. הוא לא יחלק להם אוכל ובגדים ושמיכות. במקרה הטוב, ישלח להם מחלי גז כדרכו. מריה, זה מה שהם יעשו. זה מה שהם עשו עד היום. נו, אז זה כל שאמרו רחמנות. למזלנו, ראש הממשלה ביבי, היה מספיק חכם כדי להבין שאם אתה פותח שער לפליטים הסורים, תוך כמה זמן? תוך חודש, יהיו לך פה 2 מיליון פליטים סורים. תוך חודש. למה לברוח לאירופה כשאתה יכול לברוח לישראל? לקבל ביטוח לאומי, זה גם תנאים. אחרי זה לעשות הפגנות גם. אחרי זה לעשות הפגנות, בדיוק. זה בכלל, ישראל היא בכלל סוריה, כאילו. לא בזמן שמעתי את אחד מהסודנים אומר את זה. מה זאת אומרת? זה המדינה שלנו, מה אתם עושים פה? אתם פולשים, אנחנו פה בני בית. כן. מה שנקרא, משיב... מכיר טובה. וזה ברור שזה מה שיקרה. זה ברור כשמש, מה זה, מה יש בכלל שאלה בזה? אבל למזלנו, המדינה הייתה חכמה, ולא נתנה. העמידה החיילים, אמרה, מי שנסה לפרוץ את הגדר, יורים בו. כמה שכל גופי השמאל, עתרו לו בגץ, ובגץ, והוא חשב באותו יום, היה לו כנראה שופט טוב, ועצר את השטות הזאת. וזה מה שקורה, הם לא סוגרים את השערים מפני כל הפולשים שהגיעו מאפריקה. כמובן שכל מיני גופי שמאל אמרו, רחמנות, רחמנות, רחמנות. וגם אחרי שהיה גדר, הם הגישו בגץ נגד הגדר. משפחה הגיעה עד הגדר, אז תפתח לה. זה בא ממקום של ונברחו בך, אבל מבלבול של המקום הזה. יש בלבול למקום הזה. מה אומרת? יש את הסיפור המפורסם. על אותו אחד שרצה להביא את המשיח. מכירים את הסיפור? וזה כתוב במדרש. הוא אחד סיפור. איך מביאים את המשיח? כותרת לשיעור, איך מביאים את המשיח. אז מעשה באחד שראה שני ציפורים מתקוטטות. ציפורים. יונות שלום, התקוטטות. ומרוב התקוטטות איך להביא את השלום העולמי, כן? אחת רוגע את השנייה. אומרת, וואי, מה עשיתי? אני יונת שלום, איך זה שהרגתי את חברתי? יונת השלום השנייה. אני סתם ככה מוסיף בנופר, כן? והיא עפה ומביאה איזה עלה אחד. ומניחה אותו על חברתה, והיא, חברה שלה שמתה, תחיית המתים, קמה לתחייה. או שמסתכל ואומר, וואי, הנה סוד תחיית המתים.
מצץ אותך את המתים. הוא אומר, רגע, מה אני עושה עם זה? אני עכשיו הולך לארץ ישראל, הולך לחיות את אברהם, את יצחק ואת יעקב, ולהביא את המשיח. הוא לא היה רק, לא היה רק דיבורים, אבל איש מעשים, עוטף את האוצר הזה של עלי תחיית המתים. שם אותו על דיבור, ומתחיל לצעוד בדרך לארץ ישראל, חתיכת מרחק, כן? הולך, הולך, סנא, שולדים, צעיית דרכים, עריות, נמרים, עובר כולם בשלום, ומגיע לסולמה של צור, כן? רואה את ארץ ישראל לפניו, פורסה, אומר, או, הנה, כבר הגעתי לארץ ישראל, עוד כמה ימים אני מגיע לחברון, ורואה את אברהם, יצחק ויעקב, הנה, הנה, המשיח בא. אממה? אולם יצחק עוד לא היה סגור באותו יום. בדרך הוא רואה אריה מת. ואומר, וואי, הנה יש פה איזה אריה מת. בוא נבדוק אם העלים עוד עובדים. אם לא התייבשו, אולי קרה להם איזה משהו. כן? ואז הוא מתקרב לאריה המת, רואה אותו ממש, גבייה, יבשה, אין בו מתום, כלום, ממש, גמור. לוקח את העלה, מניח על האריה המת, ואיזה פלא. מיד הטעות, הוא מתחיל ככה להתנפח, היובש מתרכך, רואים איך האדם מתחיל לזרום שם בעורקים, איך הוא מתמתח, הוא מותח את רגליו, מפהק, פיוק כזה רציני, כמו שרק אריה יודע לפהק, ועומד על רגליו, נותן שיגה, התעוררתי אחרי מי יודע כמה חודשים שהייתי בעולמי. ואז הוא נזכר שהוא רעב, מסתכל ימין השמאלה, רואה! אחד הבוקר הגיע עד אליו, משלוח חדרים. תקירו אליו. כן? ואז הוא מתקרב אל האדם הזה עם פה פעור, הוא אומר לו, רגע, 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 אני החייתי אותך. אני לא הבנתי מה אתה מדבר, אני עכשיו רעב, מה יש לך מה לומר? אני זה שהחייתי אותך, תעזוב אותי, אתה משיב רעב את החטובה. לא הספיק לומר את המשפט, משיב רעב את החטובה, והחזיר את נשמתו לבורו. אומר המדרש, תבה לביש לא תעביד, וביש לא ימתי לך. אל תאכיל את הנחש, כי אם אתה, זה מה שאתה עושה, זה מה שאתה מקבל. כאילו, אל תבוא בתלונות. למה אתה מספר את זה? כי כך מפספסים את המשיח. אז תגידו, כבוד הרב, בלבלת אותנו. התחלת א', אמרת לב', תחליט, מה אתה רוצה? אתה ממד, אתה גבעוני, אתה שמאל, אתה ימין. חזל תחליטו. מה זה, יש פה שתי דעות בחזל, יש בחזל כאלה, יש בחזל כאלה. או אולי זה משהו אחד. מה? גם קצת שאל שואל... אמרת בהתחלה איזה יופי, יחסים במלחמת העולם השנייה, פתחה לנו את הדלתות והצילה את תומכי פנימי ואת מיר, ואנחנו לא פותחים את הדלתות. אנחנו... כאילו מה שעשו לנו, אנחנו לא עושים. כאילו, זה אותה, אותו מקום גם, כן, יש פה זה... כן. רק יחי ההבדל הקטן, כן. שאלה שהגיעו לסין, היו שם רק תחנת ביניים. הם לא חשבו להתיישב בסין ולהחליף את העם הסיני. וכשאתה פותח שערים לאנשים, זה לא תחנת ביניים, אתה לוקח אותם לנצח הנצחים. זהו, שערים פה, הם לעולם לא יעזבו, הנה עכשיו הציע טראמפ ליישובי המשולש הערבי, מה שנקרא, להצטרף למדינה הפלסטינית. אתם ערבים, נכון? אתם רואים את עצמכם פלסטינים, נכון? ככה הם מצהירים על עצמם. היבא יזבק. דונלד טראמפ, שמעת? לא, מי זה שבטי לא? אום אל-פחם. אום אל-פחם, הציע לי של טייבה, אום אל-פחם. יחד,
יחד עם אחמד טיבי ויחד עם כל אלה, אומר, אני במזכרת הסכם השלום שהוא הציע, הם יגרעו מישראל ויהיו חלק מהמדינה הפלסטינית. מה רע? אתם פלסטינים? תצטרפו למדינה הפלסטינית. אתם הרי טועים שלא אותם לכם בישראל, בישראל מדכאים אתכם, ויש פה גזענות, והמדינה מפלה אתכם לרעה. סחטן, הנה. לכו לכם, תצטרפו למדינה הפלסטינית. נו, מה לאתכם? לא אהבו את הרעיון. לא אהבו את הרעיון. ביטאת את זה בעדינות יתר. גזענים, גזענים. אנחנו ישראלים, אנחנו. אנחנו גם ישראלים וגם פלסטינים. הם לא רוצים לעזוב את המדינה. מי יעזוב את תיני הפרה שמשקע אותם חלב בלי לקחת מחיר כסף? חיים פה לא משלמים לא שירות לאומי, לא צבא, לא כלום. חוץ מחסידי אומות העולם שבהם. זה לא המציאות. מה? זה ההבדל, זה ההבדל. הם לא, במקום, היהודים שהיו בסין, תרמו לסין. מישהו אמר לי שהיה אחד, קראו לו כהן. כהן היה אחד היועצים של סין בראשית דרכה. יהודי, יהודי בשם כהן. אקדוחן. ושר בריאות הראשון שלהם היה יהודי. שהוא הביא להם את כל החידושים שיש בעולם. זה לא שהם באו, היו אורחים, תרמו והלכו ולא פגעו בהם. לעומת אלה שבאים פה ו... זהו, אנחנו צריכים לדעת להבין שיש את הפסוק שאומר, וירא זרעך את שער אויביו ויתברכו בזרעך כל גויי הארץ. כדי להביא ברכה לכל העולם, כדי להביא ברכה לכל העולם, אתה צריך ויראה שרעך את שער אויביו. כדי להביא ברכה לכל העולם, אתה צריך להכרית את עמלק. כי עמלק לא רק מזיק לך, הוא מזיק לעולם. כדי להביא ברכה לעולם, אתה אומר, יש, אתה לא נותן אף אחד להתעלק עליך. אתה נותן אף אחד... לשב, זה פרשת משפטים. כתוב עם פשוט משפטים, נקרא לכם את הפסוק. כי ילך מלכי לפניך ויביאך אל האמורי והחיתי והפריזי והכנעני והחיבי והיבוסי והכחדתיו. לא תשתחווה לאלוהים, לא תעבדם ולא תעשה כמעשיהם, כי ארוס תארסם ושברת שבר מצבותיהם. ובהמשך, לא תכרות להם ולאלוהיהם ברית. לא ישבו בארצך כפן יחתיאו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. זאת אומרת, אם אתה משאיר אותם, אתה תעבוד את אלוהיהם, יחתיאו אותך לי, ואז כל הברכה שאתה יכול להביא לעולם לא תהיה. מתוך רצון להביא ברכה לעולם, אתה לא יכול להשאיר אותם פה. הם בלבלו אותך. אתה לא יכול. יחתיאו אותך לי. אתה קוראת להם ברית, אתה קוראת ברית לאלוהים. אז מתוך רצון להביא ברכה לכל העולם כולו. מתוך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדור. אם אדם מפתח הזדהות עודפת עם כל העולם כולו, ואז הוא פוגע ב... במקום של העם שלו, במקום של הוא עושה חסד בחשבון הילדים שלו, בחשבון המשפחה שלו, הוא כאילו פותח את ביתו לכל כאילו בין בצורה סנית, זה לא עושה. אבל אם האדם מאוד בזהירות, אסור תרק בעצמו, ולא נותן לאף אחד קדש המחשבה, זה גם לא טוב. איך מאזנים? איך חושבים נכון? זאת אומרת, אם צורך היה לנו לרב, מה אתה עושה תפילה לסין? תפילה לרווקים. כאילו, זה לא חייב להיות שכחת הצרות של אני אהיה איכה ותעסק בדברים העולמיים, אלא זה יכול להיות לבוא ביחד. מה קו המחשבה הנכון שכאילו מכיל את זה בצורה מזה?
כי זה גם מאוד נותן משמעות לדאוג לכל המסכנים של העולם, כי אדם הרבה יותר מרגיש גיבור כשהוא דואג לאנשים מסכנים ברחוב, כשהוא שהוא דואג לאשתו. זה תמיד יותר מספק. כמו שאמרת, המפתח הוא מה שאתה אומר, שזה עניי עירך קודמים. אין ספק שעניי עירך קודמים. אבל אסור אדם יישאר בעניי עירך. זאת אומרת, לשים אדם, עניי עירך קודמים, אז אם התירוץ זה ללכת ולהגיד, אוקיי, אז אני לא אכפת לי מהם. לא. אתה לא אומר לך עכשיו, לך תפתח מחלקת הסברה בסין. אולי כן? לא יודע. התלבט. אני התלבטתי, אני חשבתי, ממש חשבתי, לנסוע לסין. הלכתי לנסוע, להקים שם, לתת שם כמה הרצאות. אולי, אולי אני אעשה את זה, אני לא יודע. הם רוצים. אה? הם רוצים את זה מאוד. רוצים את זה מאוד. בדוק. בדוק, כן, נושא. כן, באמת, חשבתי על זה. לא הלכת לגור שם, אל תדאגו. אבל כן, הלכת... כן, ללכת פעם, ללכת לדבר, לא כמדי פעם, לבוא לדבר, לפתוח איזה ערוץ כלפיהם. לא על חשבון הבית והאישה והילדים, לא על חשבון עם ישראל. להפך, מתוך זה, עם ישראל ימצא את מקומו. אני אספר לכם סיפור לסיום, סיפר לי עמיחי, הבן שלי, היה באיזה כנס בבית הנשיא, עם כל מיני פרופסורים וחכמים, חוכמים וגדולים וכו'. והם אומרים לו, דע לך, הגענו למסקנה שהיהדות מצטה את עצמה, נגמרו האידיאלים, זה היה מגמה להקים מדינה, הוקמה מדינה, הייתה מגמה שנצח את תאוויה, ניצחנו את תאווינו, שלא נהיה תלויים בחסדי אומות, אנחנו רואים מדינה עשירה, מיצינו את האתגר היהודי, הגענו לסיומו, עכשיו היהדות מתפרקת. מי אמר את זה? כמה פרופסורים חשובים נורא. נורא. אתה שם את הדגש על המילה נורא. לא, הם הגיעו למסקנה מאוד חכמה, כאילו, מבחינתם. מיצינו את האידיאלים שלנו. מיצינו את הציונות. הציונות מצטה את עצמה. הרצל, חלומו של הרצל התגשם, שלום, אפשר ללכת הביתה, נגמר המסיבה. אל תכה יכולים מתחת לשפה. זה לא יפה ככה לצחוק על אנשים. הקיום של עם ישראל מותנה בעובדה שיש לו עוד אידיאלים לעשות. באמת, עם שאין לו יעד, חלום, אז הוא מתפרק. הוא שוקע, תראו אירופה. מתפרקת, שוקעת, איבדה את האידיאלים שלה.